הגמרא במסכת עירובין דף י"ג עמוד ב' מתארת את הקשר בין בית שמאי לבית הלל מבחינת המחלוקת. אומרת הגמרא, אמר רבי אבא, אמר שמואל, שלוש שנים נחלקו בית שמאי ובית הלל. הללו אומרים הלכה כמותינו, והללו אומרים הלכה כמותינו. יצאה בת קול ואמרה, אילו ואילו דברי אלוהים חיים, והלכה כבית הלל. שלוש שנים נחלקים, כל אחד אומר הלכה כמותו, בסוף הלכה כבית הלל. שואלת הגמרא, וכי מאחר שאילו ואילו דברי אלוהים חיים, מפני מה זכו בית הלל לקבוע הלכה כמותם? מפני שנוחים ועלובים היו ושונים דבריהם מדברי בית שמאי, ולא עוד, אלא שמקדימים דברי בית שמאי לדבריהם. כך אומרת הגמרא, זאת אומרת הסיבה שההלכה נקבעה כבית הלל, מכיוון שהיו נוחים ומקדימים דברי בית שמאי לדבריהם. זה בעצם מסביר גם את השיטה שדיברנו עליה קודם לכן, שלפיה בית הלל שמים דגש על האדם, גם האדם שחולק עליהם, ומכבדים כל אדם, ומכבדים כל אחד איפה שהוא נמצא. זה בעצם הגישה של בית הלל. ועכשיו תשימו לב מה שהגמרא אומרת, כי אותה ששנינו, מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית, בית שמאי פוסלים ובית הלל מכשירים. כלומר, הגמרא מביאה דראיה למה בית שמאי ובית הלל חולקים. מלגבי הראיה היא מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית. מה פתאום הגמרא מביאה ראיה ממחלוקת לגבי אדם שיושב ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית? מה יש בסיפור הזה שמדגיש את המחלוקת בין בית שמאי ובית הלל? ההסבר לכך הוא כזה, לדעתי. אם אדם יושב בתוך הסוכה, הוא מקיים מצוות סוכה בזה שהוא יושב בסוכה. אבל אם שולחנו בתוך הבית, הפעולה של האכילה היא לא בסוכה, היא בבית. כלומר, הוא לא קיים מצוות סוכה כפעולת אכילה, הוא קיים מצוות סוכה בזה שהוא נמצא בסוכה. הוא נמצא, הפעולה של האכילה לא נמצאת. יש פה הבדלה בין האדם לבין הפעולה שהוא עושה. עכשיו בואו נראה, כשהקדוש ברוך הוא מצווה אלינו מצווה, מה הוא רוצה? הוא רוצה שהאדם יעשה את המצווה, או שהוא רוצה שהמצווה תעשה? שיהיה פה איזושהי פעולה שנעשית על ידי המצווה. בית שמאי טוענים שהקדוש ברוך הוא רוצה שהמצווה תעשה. הקדוש ברוך הוא מצווה לנו מצווה, כדי שהמצווה תישמר, תתקיים. לכן אם אדם יושב בסוכה ושולחנו בתוך הבית, כיוון שהשולחן שלו הוא בתוך הבית, המצווה שלו נעשית, המצווה שלו לא נעשית, לכן בית שמאי פוסלים. אבל בית הלל אומרים, כן, אבל האדם, איפה נמצא האדם? האדם נמצא בסוכה. בעצם, ברגע שהאדם נמצא בסוכה, המצווה מתקיימת. המוקד של בית הלל זה באדם. לא במצווה שנעשית, אלא באדם שעושה את המצווה. זה הנקודה והמוקד שמחלוקת בית שמאי ובית הלל. האם המוקד הוא האדם, או שהמוקד הוא הפעולה, המצווה? ואם המוקד הוא האדם, אני מתחשב באדם. כשבאים אליי להתגייר, אני מקשיב למה הוא רוצה להתגייר. הוא רוצה לעמוד רגל אחת, אני אזרום איתו. אני אלך עם האדם. אם רוצים לקבוע האם פסח דוחה את השבת או לא, פסח זה חג של החודש הזה לכם, אז אני הולך אל האדם. תמיד בית הלל ילכו ויקשיבו לאדם. הם יתקנו פרוסבול כי הם בעצם צריכים את האדם. המוקד של התורה שלהם הוא האדם. זה הדרך שלהם לקבוע תורה אחרת, שונה. לכן הלל נהיה נשיא. כיוון שכשהוא הגיע מבבל, ארץ ישראל, והוא נכנס לבית המדרש של שמעיה ואבטליון, במקום הוא לא נכנס בצורה רגילה, הוא בעצם אמר להם, חבר'ה, אל תסגרו את בית המדרש, תסתכלו על האדם, תסתכלו על מי שהאדם הוא. זאת הדרך שבה תתחילו ותכירו את התורה. אדם שבעצם לומד את התורה בצורה של אדם, הוא זה שזוכה אחר כך להיות באמת נשיא על ישראל ולהשפיע כמו שהשפיע הלל. שנזכה גם אנחנו.